שבת שלום. השבת נקראת פרשת שלח, המספרת את סיפור המרגלים. וידועה השאלה, איך יכול להיות ש10 מתוך 12 המרגלים חזרו ואמרו לעם ישראל שלא יוכלו לכבוש את ארץ ישראל, כי חזק העם היושב בה. ולא רק חזק, חזק הוא ממנו, כביכול חזק יותר מהקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שדור שזכה לראות את ניסי יציאת מצרים, קריאת ים סוף, מתן תורה, ואת כל הניסים במדבר, ממה הם מפחדים בדיוק? על כך ישנם מספר תשובות, והרבי אומר שאם נקרא את דבריהם, נגלה רמז למה הם התכוונו. כשמתארים המרגלים את מה שהם ראו בארץ, הם אומרים, ושם ראינו את הנפילים בני ענק מן הנפילים. למה הכוונה? אומר אז רש"י, מדובר בשני המלאכים שנפלו מהשמיים בימי דור אנוש, וחיו בארץ ישראל בקרב בני האדם. המרגלים ראו את אותם מלאכים ואמרו, אם אפילו מלאכים קדמונים כאלה עם כוחות רוחניים נשגבים, הגיעו לארץ ונשאבו אל תוך הגשמיות, מה נגיד אנחנו, האנשים בני האדם? איך אנחנו נשרוד בתוך החומריות של ארץ ישראל? ולכן הם העדיפו שבני ישראל יישארו במדבר, במקום הרוחני השמור. ואילו יהושע וכלב אמרו להם, אין לנו מה לפחד, אם חפץ בנו השם נוכל לה. זאת אומרת, אנחנו בני האדם נעלים מן המלאכים. יש בנו כוח לעבוד בתוך הגשמיות, בתוך החומריות, ולזכך אותן. ולכן העבודה האמיתית שלנו היא פה בארץ ישראל, לחבר רוחניות עם גשמיות, ולהכין את העולם לגאולה האמיתית והשלמה. שבת שלום.